וככה המציאות משאירה אותי עם הגב לקיר, בלב ברירה שוברת השגרה, והנה עוד מחסום מולי ניצב. אז אחי תביט קדימה, תשנה את המצב. יוצא מהבית, עצמני מההורים, אין מה לעשות כשהם לא מבינים. אתם שמעתם על ספרי הדורות? לא. עוד פעם? לא, ממש לא. לא שמעתם על ספרי הדורות? ממך פעם ראשונה שאני שומע את זה. ጌታነ ክብረት ጌታነ አንተነ አዎ ጌታነ ክብረት ወርቁ ክብረት አከለ ክብረት በለጡ ክብረት ትውልዱ ነገድ ማለት ትውልድ ቢጋባም ቢል የማን ዘርፍ ነህ የማን ወገን ነህ ሲሉት እኔ የቄስ አዲስ ወገን ነኝ ይላል። የማን ወገን ነህ ሲሉ የቄስ አዲስ ወገን ነኝ። ምሳሌው እንደዚያ ነው። ዘርፉን ማወቅ מתבייש לספר בחדר מסתגר מנסה להתכחש אבל המציאות קשה. אני לא יודעת שום דבר על העבר של הסבים שלי והסבתות שלי, כמובן של ההורים שלי. לא יודעת איך החיים שלהם התנהלו באתיופיה. אין את המשפחה הזאת שיושבת ומספרים והסבא והזה מספר לך את השורשים. אין, כי אני לא יודע לדבר עם סבא שלי, אמרי. מה אתה לא? אני לא יודע לדבר עם סבא שלי, אמרי. היית רוצה? מאוד. אתה מבין, זה הבעיה. גם אנחנו רוצים לבוא לדלות מידע, לדעת משהו, בגלל שאנחנו לא יודעים את השפה, אני לא יכול לבוא לשאול אותה. אני לא יכול לבוא להגיד לה, להרכיב את המשפט. סבתא, תספרי לי איך היה החתונה. אני יכול לג'ברש מילים והיא לא תבין כלום. תנסי עכשיו. איך אני אנסה? מה, אני אמציא סתם? תנסי רגע. אני לא יכול להמציא מילים שאני לא יודע. תנסי בוא נגיד לך, תשאל שאלה מישהו בסינית, אתה לא יודע את השפה, אבל איך תשאל אותו? יש, תקשיב, אצלנו יש את האבא. מערת וזרע אחי, אוקיי? לא, מערת היה אבא של זרע ומנגיסט, לא מנגיסטו. פתאום, זרע היה אבא של מערת וכבדה. מה פתאום? כבד, לא, מערת היה אבא של... מערת היה כבדה, זרע היה אבא של מערת וכבדה. נו, מה אני אומר לך? אוקיי? እኔ ማስራራት ታውቃለህ እንግዲህ ለምሳሌ የሚገርመው አጼ ይስሐቅ ነው አይደል የጌዶንን እንትን መንግስት ያፈረሰው አሁን ከጌዶን አንስተህ እስከኔ 14 ትውልድ ነው בכל מה שקשור לדורות כל משפחה יש לה בממוצע בין 10 ילדים יותר פחות אבל זה הממוצע אז אם אתה תכפיל בצד האמא, האבא, הסבא זאת אומרת לכל משפחה יש כמה מאות דודים ובני דודים አሁን ጌዶን የወገራሹ ምን ይወልዳል የወገራሹን ቤት አጅርን ይወልዳል ቤት አጅርኛንን ይወልዳል ואם אתה לוקח את הכמה מאות דודים ובני דודים ולזכור 7 דורות אחורה እኛን ምህረትን ይወልዳል ምህረት አዛሪያን ይወልዳል הרי מבחינה מספרית אנחנו מגיעים למאות אם לא אלפים של משפחות ושמות ופרטים איפה גרו לזכור וכל משפחה אתיופית כל מבוגר אתיופי יודע את כל הפרטים האלה בראש. አዛሪያ አሳይታ ጤፉት ችላ ዮሴፍ ታረቀኝን ይወልዳል ከጌዶን אני אגיד לך למה חשוב לשמור על זה. את מה? את הספירת דורות. למה? קודם כל, הילדים שלך יגדלו. מה הסיפור שלך? מאיפה ההורים שלך הגיעו? מה עשו? מה הייתה שם התרבות? אתה מבין, יש פתגם כזה שאומר, אם אתה לא יודע מאיפה באת, אתה גם לא יודע לאן אתה הולך. אתה מבין? שזה הדבר הכי חשוב. ואת כל ההיסטוריה ואת כל המנהגים, ולשאוף כל פיסת מידע שאפשר. וזהו. ብዙ እያመለጡ ነው ሽማግሌዎች ተለተሎ መሆን አለበት